Hello. What you doing? Why are you awake? Are you done? I didn't wait. You didn't sleep. You didn't sleep? No. Oh. היית מסדר את הארון? כן. לא צריך, it's real life. כן. אפשר שתלכו לישון? Good night. יאללה, go to bed, go to bed, go to bed. No. מה no? היי גייז, מה קורה? אז אני מצטערת שאני יושבת ככה בתוך הארון, פשוט אני מצלמת את הסרטון הזה ממש מאוחר בלילה, כי זה הזמן היחיד שמצאתי זמן לצלם היום עם זה שיש לי 4 ילדים בבית. אז הארון שלי זה בעצם המקום הכי סגור והכי כאילו אקוסטי שיש, אז גם אני יכולה לדבר איתכם בקול רם והילדים שלי לא ישמעו, וגם זהו. אין לי עוד גם, זהו, אני פשוט יכולה לדבר איתכם בכל רם והילדים שלי לא יתעוררו מזה. ובגלל שבאמת מאוחר בלילה, אני כבר בפיג'אמה, ואני עם כל הטיפוח על הפנים שלי, אז בגלל זה אני נראית סופר מבריקה. תאמינו לי שאם רציתי לעשות סרטון שלילי, יכלתי. יכלתי לעשות סרטון שאני יושבת פה ומדברת על כל הדברים שבסה בתקופת הקורונה, אם זה הנזק הכלכלי, אם זה זה שאני לא יכולה לעבוד, אם זה הנזק הנפשי, אבל אני בן אדם שבוחר להסתכל ולדבר ולהתמקד על החיובי, ואני חושבת שזה הרבה יותר נכון והרבה יותר בריא לנו שבתקופה כזאת שבאמת כולנו בסוג של בסה וכולנו באותו מצב, עדיף שבאמת נדבר על הדברים שבכל זאת טובים. אולי אם אני אוכל לגרום לכמה אנשים לקחת את התקופה הזו בקצת יותר קלות, קצת פחות בסה, קצת יותר בכיף, אז אני מבחינתי עשיתי את שלי. אז אני חייבת להודות שבשלבים הראשונים לא כל כך הבנתי את המשמעות. מתי הבנתי את המשמעות שהולכים לכאילו סוג של סגר? זה כשבאופן רשמי ביטלו את הגנים. ואני חייבת להגיד לכם שהיו לי כמה ימים בהתחלה של קצת הכחשה, כאילו אמרתי, לא יכול להיות, לא יכול להיות, לא יכול להיות שהילדים שלי עכשיו לא יהיו במסגרת עכשיו חודש, כאילו, לא יותר, 6 שבועות, לא יכול להיות, לא יכול להיות, לא הגיוני, איך אני אעבוד, איך אני אתפקד, מה אני אמורה לעשות איתם בבית? והאמת שבימים הראשונים, כאילו, נבהלתי ולקחתי את זה ממש ממש קשה. אבל, עם הזמן, אני חושבת שאחרי שבוע, כאילו השבוע הראשון היה באמת די הלם, ועכשיו אנחנו כבר נכנסים לסוג של שגרה, ואני איפשהו באמת מצליחה ליהנות מזה. באמת אני חושבת שהתקופה הזו מאוד מאוד מיוחדת, כי אני לפחות בחיים לא הייתי במצב אפילו דומה. אני יודעת שיש אנשים שנזכרים במלחמת המפרץ, ואומרים שזה קצת מזכיר להם את אותה תקופה, שהם היו כולם ביחד במקלטים וכו'. יכול להיות שאנשים שגרים בדרום יכולים קצת להזדהות עם זה. אני אף פעם באמת, אני גרה במרכז, אולי היה לי כמה פעמים בחיים שלי שהייתי צריכה לרוץ לממד או למקלט או לחדר מדרגות, אבל מעבר לזה באמת אף פעם לא חוויתי משהו כזה. ואני חייבת באמת להגיד שאני מצאתי שיש באמת דברים חיוביים לתקופה הזאת שאנחנו תקועים בבית. אז מן הסתם הדבר הראשון שאני הולכת לדבר עליו בסרטון הזה זה עניין של טיפוח. תשמעו, אני חייבת להגיד לכם שאני ממש ממש נהנית מזה, שאני פשוט לא בשמש. עכשיו, גם אם הייתי רוצה להיות בשמש, אני לא יכולה להיות בשמש. אני לא רוצה להיות בשמש. אתם מכירים אותי, אני לא אוהבת שמש. אבל באמת אפשר לקחת את התקופה הזו כהזדמנות לשפר את האור שלנו. ממש לפני כמה שבועות העליתי סרטון לערוץ, שדיברתי על פילינגים, ודיברתי על זה שיש המון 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 תכשירים ופילינגים ורטינול וחומצות כאלה וכאלה וכאלה, שאסור להיות בחשיפה בשמש, ואסור להשתמש בהם בקיץ. עכשיו זה זמן מעולה, מעולה, מעולה לעשות את הדברים האלה, כי אנחנו לא בשמש. כאילו, אל תישבו כל היום במרפסת בשמש, כן? פשוט תהיו בתוך הבית, ואז זה בסדר. אבל באמת, ביום יום, אנחנו אפילו לא שמים לב, אנחנו יוצאים, אנחנו עושים, אנחנו באוטו, אנחנו פה, אנחנו שם, אנחנו בשמש. היום שאנחנו תקועים כל היום בבית, אנחנו באמת לא בשמש. קחו את ההזדמנות הזו לתקן את כל הנזקים בפנים. התארחתי השבוע גם בערוץ של נורופן לילדים, מחוברים להורים, ובאמת סיפרתי ללירן שם על מסכה שהיא יכולה לעשות בבית. אז אם עוד לא יצא לכם לראות את זה, אני אשר למטה קישור, כנסו לראות את הסרטון שהתארחתי אצל לירן ונורופן לילדים. ועכשיו נמשיך לנקודה הבאה. אני אגיד לכם מה, אני הבנתי שאנחנו הולכים להיות תקועים בבית ושזה הולך להיות תקופה לא קצרה, וקיבלתי החלטה בערך שבוע אחרי שהילדים שלי כבר היו כל הזמן בבית, פשוט קיבלתי החלטה עם עצמי ואמרתי לעצמי, אוקיי, אין מה לעשות, זה התקופה, לפחות שאני אצא מהתקופה הזאת במצב יותר טוב,
מבחינתי ממה שנכנסתי לתקופה הזאת. אז זה טיפ ממש ממש חשוב שאני רוצה להעביר לכם. אם יש משהו אחד שאני באמת רוצה שתיצאו ממנו מהסרטון הזה, זה זה. זה תיכנסו לתקופה הזו עם מחשבה שאתם הולכים לצאת מהתקופה הזו, אנשים יותר טובים, בריאים יותר ולא משנה מה, אתם הולכים לצאת בצורה יותר טובה, בגרסה היותר טובה של עצמכם, ממה שנכנסתם. תנצלו את זה שאנחנו באמת לא יכולים, גם אם היינו רוצים, אנחנו לא יכולים ללכת כל היום למסעדות, ולאכול לא בריא, וללכת לראות סרט, ולתקוע פופקורן, וכל הדברים האלה. אנחנו באמת לא יכולים. אז אם אתם גם ככה תקועים בבית, לפחות תנצלו את זה לאוכל בריא. אין לכם תירוצים, כי יש לנו זמן, אנחנו יכולים עכשיו באמת להכין לעצמנו אוכל. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני, כשאני בעצם פונה לאוכל פחות בריא, זה יותר בא אצלי ממקום של חוסר זמן. זאת אומרת, לא היה לי זמן, אז על הדרך אני תופסת איזה משהו באיזה בית קפה או באיזה מסעדה, ואני בדרך כלל אוכלת הרבה פחות בריא ככה. עכשיו שאנחנו בבית, אני יכולה לדאוג שאני והמשפחה שלי, הילדים שלי, שאנחנו אוכלים אוכל הרבה יותר בריא. יש לנו זמן לבשל. הבישול גם יכול להיות אחד מהדרכים לבדר את הילדים, זאת אומרת, זה משהו שעושים גם ביחד. וברגע שאנחנו בעצם מכינים יחד את האוכל, הסיכוי שילדים יאכלו את האוכל הבריא הזה גם הרבה יותר גבוה. אז קחו את ההזדמנות הזו באמת לאכול בריא, ולשפר את הגוף שלכם. איך אפשר לשפר את הגוף שלכם? עכשיו, אין לכם תירוצים. זה לא, או, אין לי כוח ללכת לחדר כושר, או, יורד גשם בחוץ, אני לא אצא לריצה, לא רוצה להיות בשמש, חם מדי, קר מדי, אני עייפה. לא, אין לכם תירוצים. אפשר לגמרי לעשות ספורט בתקופה הזאת שאנחנו תקועים בבית. יש אחלה ערוצים ביוטיוב שאפשר פשוט לחפש. אני מתחילה כל יום עם יוגה, אני עושה את זה יחד עם הילדים שלי, מעבר לסרטון שראיתם שאני עושה להם עם סיפורים וכאלה, פשוט אנחנו באמת שמים איזה סרטון יוגה. יש המון המון מדריכים שמעבירים שיעורים בזום, אז אפשר גם לעשות את זה ככה. אני באמת כל יום לפחות רוקדת עם הילדים שלי, עושה איתם זומבה, עושה איתם יוגה, אני עושה איתם אלף ואחד דברים, מעבר לזה שאני גם עושה תרגילים. אז באמת, אין תירוץ, אנחנו יכולים לצאת מזה, אנשים פשוט הרבה יותר בריאים וחטובים. הדבר שמבחינתי הכי טוב מהתקופה הזאת, זה בפעם הראשונה, אני חושבת, בהרבה הרבה הרבה שנים, אני פשוט לא חווה סטרס. יש את הסטרס הקולקטיבי הזה שכולנו חווים עכשיו, של מה יהיה ואיך תהיה הכלכלה שלנו ומה יהיה עם הפרנסה שלי ואלה דברים שכמובן כולנו תמיד נהיה בסטרס עליהם. אבל אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני מרגישה פחות סטרס ביום יום ממה שבדרך כלל אני מרגישה, כי בדרך כלל זה כזה, אני חייבת להספיק, אני חייבת לעשות, לא הספקתי לצלם, לא הספקתי לערוך, אני חייבת לקחת הילדים מפה לשם וזה ולג'נגל, ופה זה כאילו אין מה לעשות, אין לי מה לעשות. זאת אומרת, נכון יש את זה שאני עדיין ממשיכה לעלות סרטונים ואני עדיין עובדת וזה לא שאני לא עושה כלום, אבל הסטרס הזה של להספיק, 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 פתאום כאילו אני מרגישה שאין לי את זה על הכתפיים שלי. אתם מכירים את המושג FOMO, Fear of Missing Out, הפחד בעצם מלא להיות חלק? אז זה משהו שיש להמון המון אנשים, אנחנו כל הזמן מחוברים לטלפונים, אנחנו כל הזמן חייבים לדעת מה קורה. אני מרגישה שבפעם הראשונה בחיים שלי, זה כאילו אין לי את זה. אין לי בעיה לשים את הטלפון שלי רחוק מאוד ממני, כי אף אחד לא מחפש אותי. לא נתנאל, לא עידן, לא עבודה, לא הגנים שאני תמיד צריכה להיות זמינה, שאולי מישהו מהגנים מתקשר כי יש ילד חולה או לא יודעת מה. הילדים איתי, אנחנו בבית, אין עבודה, כאילו אין את הסטרס הזה. אני אמרתי גם לעידן, זה קצת כזה יחזיר אותי למקורות. פחות כאילו מכונת עבודה, אלא בן אדם. כאילו בן אדם ש נהנה מהרגע, ששמח, שצוחק, שעצוב, שמרגיש את כל ההרגשות האלה, כי אני באמת פנויה נפשית, רגשית, ופנויה מבחינת הזמן באמת לחוות את ההרגשות שלי. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל לפני כמה סרטונים אני שיתפתי אתכם שבאמת היה לי קשה עם זה שהרגשתי שאני כל הזמן עובדת ושאין לי מספיק זמן עם הילדים שלי. וכאילו אני כל הזמן אומרת לעצמי, חבל שלא ביקשתי משהו אחר, כי באמת זה כאילו מישהו הקשיב לבקשות שלי ופשוט נתן לי על מגש את ההזדמנות הזו פשוט להיות עם הילדים שלי, להכיר אותם,
לבלות איתם, לחנך אותם. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני במהלך השנה תמיד מתבאסת על זה שהם אוכלים את האוכל של הצהרון, אבל אין ברירה, ושהם לא מקבלים את כל החינוך שהייתי רוצה שהם יקבלו, כי הם בגנים ובצהרונים, ואני הייתי רוצה, כאילו, זה לא שאני מתלוננת על הגן, אני חושבת שהילדים שלי באמת בגן מעולה, אבל עדיין יש הרבה דברים שילד שהוא נמצא במסגרת עם עוד 30 ילדים, הוא לא יכול לקבל, וזה בעיקר מבחינת התנהגות ומשמעת, ואני כל כך שמחה שכאילו פתאום יש לי את ההזדמנות לחנך את הילדים שלי באמת כמו שאני רוצה, כי הם איתי כל הזמן, זאת אומרת אין לי את מי להאשים, אני לא יכולה יותר להאשים מערכת החינוך, את הגננות, אף אחד. איך שאני משקיעה בילדים שלי עכשיו, אני כבר רואה את שזה משתלם, אני כבר רואה את השיפור בהתנהגות שלהם, אני ממש שמחה, כמו שאמרתי לגבי האוכל, שאני יכולה להכין להם אוכל מזין ובריא, ואני כבר, אני רואה מה הם אוכלים כל היום, ואני יכולה להקפיד שהם לא אוכלים זבל כל היום, ומבחינתי זה כבר משהו שטוב עם התקופה. למי שאין לו ילדים, זה אחלה זמן לבלות עם הבן זוג. מי שיש לנו ילדים, אנחנו יודעים שאולי זה קצת זמן קשה מבחינת זוגיות, כי אנחנו כל הזמן כולם ביחד וזה כבר נהיה קשה, אבל לזוגות שאין לכם עדיין ילדים, אז איזה כיף אתם יכולים להיות ביחד ובאמת אולי לעבוד על הזוגיות, או פשוט לבלות באמת ביחד, שדברים ש לא יוצא לנו כל כך הרבה לעשות, אולי ביום יום, בשגרה, אנחנו כל אחד כזה אוכל ארוחת ערב בנפרד, אז עכשיו יש לנו את ההזדמנות לאכול ארוחת ערב ביחד, ולהיות ביחד ולראות סדרות ביחד, ולמי שיש לו ילדים, אז כשאנחנו נעבור את הקורונה, צאו לחופש. אז אפרופו לראות סדרות, עוד משהו שטוב בתקופה הזו, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני מצליחה להספיק לעשות קורונה, כל כך הרבה דברים שכאילו אני רוצה לעשות או שרציתי הרבה זמן לעשות ופשוט באמת לא היה לי זמן לעשות את זה בשגרה. אם זה לראות סדרות, לראות סרטים, ללמוד משהו, אני ממש, כמו שאתם בטוח רואים מהסרטונים שלי, מהאינסטגרם שלי וכולי, אני ממש מנסה לבשל יותר עכשיו, ואני ממש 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 מנקה ומסדרת את הבית. אני חושבת שכולנו עושים את זה, אין תירוץ עכשיו כאילו ויש זמן פנוי. המקום האחרון שעוד נשאר לי זה באמת הארון הזה, אני כבר עשיתי את כל הארונות של הילדים. את הארון הזה אני אפילו עוד לא הגעתי אליו, כי אני לא כל כך יודעת מה הולך לקרות עם העונות, אני חייבת להגיד. כאילו, כשניצא החוצה שוב מהבתים שלנו, האם כבר יהיה חם? אז אני עוד לא יודעת אם כאילו להרוז את כל הבגדי חורף או לא, אז אני בינתיים מחכה עם הארון. אבל עוד משהו שטוב עם התקופה הזה, זה שבאמת אני מרגישה שכנראה לכולנו, הבתים פשוט הרבה יותר נקיים ומסודרים, כי אנחנו כל היום מנקים ומסדרים, כי זה מה שיש לעשות, לא? אפרופו להספיק לעשות דברים שאנחנו רצינו לעשות הרבה זמן, יש לנו חדר שהוא מחסן, ואנחנו רוצים להפוך אותו למין חדר כושר בתוך הבית, אז אנחנו התחלנו לשפץ אותו, ובגלל שאנחנו לא יכולים להכניס שיפוצניק אלינו הביתה כרגע, אז פשוט אנחנו משפצים אותו בעצמנו, ואני חושבת שזה גם מספק שאנחנו עושים את זה בעצמנו, זה גם חוסך בעלויות מן הסתם, באמת יש לנו את הזמן לעשות את זה, וזה משהו שאנחנו כזה עושים ביחד, זה כזה הפרויקט שלנו, אז ממש ממש כיף לי שאנחנו עושים את זה. כמובן שאחרי שזה יהיה גמור ונסיים עם כל זה, אני אוכל להראות לכם את המיני חדר כושר שאנחנו בונים בבית, אבל זה משהו שהרבה זמן רציתי לעשות. דיברתי כבר על הניקיון, אז אני רק הולכת להגיד, אני חושבת שזה הולך להיות הפסח הכי נקי שמדינת ישראל ראתה. טוב, עוד משהו שמבחינתי נהדר בתקופה הזו, זה שיש לי פחות כביסות. פעם הייתי עושה באמת 4 מכונות ביום, כאילו הילדים היו חוזרים מהגנים, וכאילו בגן הם מחליפים עוד בגדים, ואז הם מגיעים הביתה, ואני מחליפה להם כי הבגדים ג'יפה מהגן, ואז הם אוכלים ארוחת ערב, ועוד פעם כאילו מתלכלכים, הייתי מחליפה להם אולי 2-3 ביום בגדים, אתם יודעים כמה? כביסה זה מטורף. עכשיו שהם כאילו כל היום בבית, אין לי בדרך כלל מה לחבש להם את הבגד, אז אני לא אשקר, הרבה בגדים, אני פשוט מסתכלת בסוף היום, אני אומרת, אוקיי, עדיין נקי. מחזירה לארון, לא ישקר. הדבר הבא שכאילו טוב בתקופה הזו, זה צריך לשים את זה רגע על מאזניים, כי אני יודעת שיהיו גם הרבה מאלה, המון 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 אנשים כמוני, שהולכים לצאת מהמשבר הזה בנזק כלכלי עצום. אבל לפחות לבינתיים, עד שלא נרגיש את הנזק הכלכלי, אני חושבת, כי אני חושבת שרובנו נרגיש את הנזק הכלכלי האמיתי בעוד חודש, חודשיים, שלושה כזה. בינתיים אני מרגישה שאני
מצליחה לחסוך כסף. זאת אומרת, אני לא אולי לחסוך זה לא המילה הנכונה, אבל אני לא מבזבזת כסף. אתם מכירים את זה? שכאילו, אתם פשוט בחיים הרגילים שלכם הולכים פה למסעדה, שם לסרט, מסתובבים בקניון, קונים איזה חולצה. כאילו, פתאום אני לא קונה כלום, חוץ מסופר, כי זה בגדול מה שמותר לי לקנות כרגע. עכשיו, מן הסתם יש כאילו את הפיתוי להזמין דברים באינטרנט, אז אני ממשיכה להזמין דברים שאני יודעת שאני ארצה בלי קשר, אם זה איפור ודברים כאלה, אבל כאילו כרגע אופנה אני לא כל כך קונה, כי מי יודע, שוב, אם אנחנו נצא מהמשבר הזה בקיץ, חורף, איזה מין מלתחה אני אצטרך. אבל מעבר לבזבוזים עצמם, אני חושבת שזה באמת הוכיח לי התקופה הזאת כמה שאני אולי מבזבזת סתם. זה לא שפתאום אני בן אדם אחר, אני עדיין חושבת שאנחנו עובדים קשה בשביל להוציא את הכסף על דברים שגורמים לנו גם להרגיש טוב, אבל יכול להיות שהתקופה הזו גם הצליחה להראות לי שאולי בזמן האחרון אני קצת לוקחת את זה כמובן מאליו, אני קצת אולי מבזבזת יותר מדי את הכסף שלי, אולי אני צריכה לחסוך יותר, ואולי באמת לא צריך לצאת למסעדה פעם, פעמיים בשבוע, אולי זה מוגזם, כי באמת אנחנו מסתדרים אחלה בלי, זה גם הרבה יותר בריא בלי. מצד שני, ככלכלנית, מישהי שלמדה כלכלה באוניברסיטה, אני יכולה להגיד שזה כאילו לא טוב מה שאני אומרת עכשיו, כי מבחינת הכלכלה זה טוב שאנחנו יוצאים ומבזבזים בקניונים, במסעדות, בכל מקום, אנחנו עם שמאוד אוהב לבזבז, ובגלל זה גם הכלכלה שלנו הייתה מאוד מאוד טובה בעשור האחרון, כי אנחנו מבזבזים המון, אז כאילו על הכובע של הכלכלנית שלי, אני רוצה להגיד עכשיו, אל תקשיבו למה שעכשיו אמרתי לכם. אני חושבת שעוד משהו שטוב בתקופה הזו, זה שמבחינתי לפחות, אני מרגישה שכאילו, היוטיוב שלי, חזר להיות כמו שהוא היה פעם. וחזר להיות מאוד אותנטי במובן הצילומי והעריכה, וכאילו אין לי את הזמן ואת הפריבילגיה עכשיו לעשות סרטונים נורא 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 יפים ומושקעים, אלא זה תכלס, זה כאילו תדליקי את המצלמה כמו עכשיו ב-11 בלילה בארון שלך, ופשוט תצלמי, ותדברי מהלב. ואני מאוד מאוד אוהבת את זה, אני מאוד נהנית מזה, אני חושבת שגם אתם מאוד נהנים מזה, ואני חושבת שזה עשה לי שינוי, קצת שגם אחרי שנסיים עם הקורונה, אני חושבת שאני הולכת לחזור כאילו לקו הזה, כי אני ממש ממש נהנית מזה, זה גם באמת מוריד ממני הרבה הרבה סטרס, שאני לא צריכה כאילו לעמוד באיזשהו רמה כל הזמן, אני יכולה פשוט להדיק מצלמה ולדבר, וכאילו זה עובד וזה עובר וסבבה. תגידו לי אם אתם מסכימים איתי למטה בתגובות, אם אתם נהנים תכנים האלה שהם הרבה יותר אמיתיים, אני אקרא לזה, הרבה פחות מלוטשים, you know what I mean? אני חושבת שגם יש משהו מקסים בתקופה הזו שאנחנו רואים המון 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 ערבות הדדית, המון עזרה אחד לשני, המון דאגה לשכנים שלנו, לשכנים המבוגרים, לסבא וסבתא. הצלחתי להעריך עוד יותר באמת את הסבים והסבתות ולהבין כמה שהם חשובים לנו, וזה שאנחנו לא יכולים לראות אותם זה מאוד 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 קשה גם לנו וגם לילדים, זאת אומרת גם לי, גם לילדים וגם להם. ואני חושבת שהגעגוע הזה למשפחה וזה שכאילו יש לנו איזשהו נתק מהמשפחה גם גורם עוד פעם להעריך באמת את מה שחשוב בחיים, שזה בריאות וזה משפחה, ולהכניס דברים שוב לפרופורציות. ויכול להיות שבתוך כל העולם המאוד מאוד תובני הזה ומאוד מתקדם טכנולוגית ומאוד תחרותי מבחינת הצלחה ורשתות חברתיות ומה יש לנו ומה אין לנו והחיים שלי מושלמים באינסטגרם וכל זה, כאילו יש משהו בתקופה הזו שעוד פעם החזיר את כולנו קצת לקרקע והזכיר לכולנו בסוף כולנו בני אדם, ובכל כדור הארץ אנחנו נלחמים בסוף באותה מלחמה של הבלתי נראה הזה שאנחנו כולנו בתוך זה ביחד. אותי לפחות זה קצת החזיר למקורות ושוב הכניס בי פרופורציות של מה חשוב, והבילוי הזה עם המשפחה ולהיות בבית, אני נהנית מזה, אני לא אשקר, אני ממש ממש התחלתי ליהנות מזה, שכאילו I'm like a stay at home mom בשבועות האחרונים. אני לא אשקר, אני לא רוצה שהחיים שלי יישארו ככה, זאת אומרת אני כן אהיה שמחה שזה ייגמר והחיים ימשיכו ואני אחזור לעבוד מחוץ לבית ולהגשים את עצמי והכל, אבל אני לא מרגישה שאני מגשימה את עצמי פחות מזה שאני גם בבית עם הילדים שלי ועם המשפחה ועושה ניקיונות ובישולים. ואני חושבת שזה היופי
בלהיות אישה היום, שאנחנו לא צריכים להתבאס אם אנחנו עושים רק אחד או את השני, אנחנו פשוט יכולים למצוא את הנקודות בחיים שלנו שאנחנו מצליחים בעצם לשלב את הכל, ולא צריך לוותר על כלום. ואני חושבת שהדבר אולי האחרון שאולי טוב מהתקופה הזאת, אולי, זה שאולי סוף סוף נצא עם ממשלה. לפני שנסיים את הסרטון הזה, אני רוצה שכל אחד יחשוב טוב טוב עם עצמו, מה דבר אחד שיצא לו טוב דווקא מהתקופה האחרונה. ותרשמו לי למטה בתגובות, אני אשמח לראות מה גרם לכם לקצת אושר בימים האחרונים. אוהבת את כולכם, רק בריאות.